שלום לך. זהו מסר שנמסר ממש ברגע הזה מהדרכה עליונה. הדרכה מוסרת. תאספי את עצמך. קחי את עצמך בידיים. תתחזקי. אל תהיה עצובה. למרות מה שקרה, למרות כל התקופה הקשה שאת עוברת. תתחברי לעצמך, לאני העליון שלך. בתפילות, מהמילים שלך, בבקשה לבורא עולם. זכרי שזאת רק תקופה והכל יחלוף. את חזקה, את עוד תנצחי.